אני חי ב... לה לה לנד. למה אני קושרת? אני לא חושבת. לא נקשור לך? לא. אם אתה לא קושר ברוגז. לא. למה ברוגז? זה מולדת שלו. אני חי ב... אבל זה לא יום הולדת שלך, זה יום הולדת שלי. לא שלך, זה של נועם. אבל הוא אח שלי. מה זה קשור? זה לא יום הולדת שלך. אבל זה לא יום הולדת גם שלך. אבל אני לא אמרתי שזה יום הולדת שלי. זה יום הולדת של נועם. היום יום הולדת, היום יום... אבל תתקשר למשטרה שהוא ייקח אותה. לאן? לבית חולים. למה? הופה! ואני אמרתי שאנחנו נקרא למשפחת הקופים ונגיד להם שהבת שלהם פה נמצאת. יש לי משטרה.